וכל מי שקונה יוצא קונפטי. מה את אומרת? אני? מה אני מבינה בחגיגות? נכון. אני אלוף בחגיגות. קונפטי החותך, תשתמי! שקט! אני רוצה שבנובמבר תהיה בעלה של קניות, כמו צלגויים! את דוקר! תרימו! אני רוצה גשם של מקררים, תנורים, שואף אבק! מה שאני עובר בגלל החניק מורבח! אני לא מבינה בחגיגות? הפי! הפי! מה אני מפרסמת? אה! נובמבר אונליין! אני רוצה חלביצות, אופות, דרונים! וואי! שופרסל או לא! לא יודעת! תרגיש לי חלל קטן! או! את רואה יאפשה? זה קונפטי! עכשיו בשופרסל אונליין, נובמבר אונליין, חגיגת מבצעים של פעם בשנה, חודש שלם של הנחות ומחירים שאסור לפספס, וגם מקבלים 200 שקלים הנחה לקנייה הבאה בשופרסל, לקונים ב-499 שקלים ממגוון הקטגוריות המשתתפות במבצע. שופרסל אונליין, אתר הקניות של ישראל. רודי שבריאה לעצמך!